roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear. היי בנות, אני רוצה להראות לכם איך אני עובדת באקווריום במקום לק. אני שמה ללקוחה אבקת אקריל, פסטל, במקום לק ומעט נצנצים בקצה. כמובן שאני בונה מעל באבקת אקריל שקופה. אז אני לוקחת מעט וקודם מסדרת את השיא, כי אני מדמיינת כאילו מרחתי לק. אז אני מקרבת את זה ממש לשיא, ואז מושכת את זה על כל הציפורן, וככה מתחילה למלא את כל הציפורן. וואי, כמה זה יפה להכניס שלו טובן. תמיד באקווריום שמים את האבקת אקריל שאנחנו עושים איתה מילוי על מה שעשינו, כדי שבשיוף זה לא ירד. אני אפילו מאבד תמיד טיפה יותר, ואז בשיוף אני לא דואגת שאני אסיר את זה, במיוחד אם עשיתי אבקה שתחליף לי את הלק. אז זה מאוד חשוב באמת לשים חומר מעל כדי שזה לא ישתייף.
שאני עובדת איתה היא ורוד בייבי כמו שאתן רואות, והיא באה לידי ביטוי יותר כשיש צבע למטה, אז אתן רואות באמת שהיא ורודה, ככה שאני מניחה על הציפורן היא נראית שקפקפה ורודה, אבל יותר שקפקפה, ופה היא עוזרת לי להדגיש יותר את הצבע למטה, אז אני לא משתמשת בהפקה שקופה אלא בהפקה שלי הוורוד בייבי. אתן יכולות לראות את הגוון, הוא יוצא עוד יותר ורדרד על ההפקה הסגולה פסטל ששמתי. אגב, אני לא יודעת בנות איך זה נראה במצלמה, אני אראה את זה רק כשאני ארוך את הסרטון. יכול להיות שאתן רואות צבע לבן, אולי אתן רואות צבע ורוד. ההפקה שאני שמתי זה הפקת פסטל בצבע סגול. סברובסקי, אין כמו סברובסקי. מה שקרה, הלכתי להתחתן.